טוב, במסגרת חגיגות החודש, וגם לא, בלי שום קשר, אנחנו מביאים לכאן בכל פעם, בכל שבוע, אומן לאולפן, כי אין מה לעשות, המוזיקה בחי נשמעת הרבה יותר טוב. והשבוע הבאנו לכאן את סוונה. סוואנה צבי שלום, נבון. שלום, מה שלומך? בסדר גמור. צריך להסביר שם כזה סוואנה, הוא לא בא בפני עצמו. נכון. סוואנה, כן. אני מאוסטרליה במקור, אבל ההורים שלי מדרום אפריקה, וסוואנה זה הערבה של אפריקה. כל ערבות הסוואנה, יש שיר כזה במלך האריות. כל ערבות הסוואנה, הנה פה. כן, לא משנה, סטופ. באיזה מלך אריות? הראשון. נו, שפומבה, לא משנה, אנחנו עכשיו פה מדברים איתך. אוקיי. כן, מה שלומך? בסדר גמור. בערב זה. אז מאוסטרליה, איך הגעת לכאן? אני באתי בהתחלה רק לחופש, 6 חודשים בקיבוץ מעגן מיכאל, קצת להתנדב, ולא חזרתי הביתה, עכשיו אני פה 5.5 שנים. ברחת מהבית. אני חושב שכישפו אותך איפה שם במעגן מיכאל. איפה שם. איפה שם. רציתי להגיד אי שם, אבל יצא לי איפה שם. כן, כשעבדתי בפלסון. את יודעת מה? בואי נשמע שיר. שיר שתרגם, נכון? כן. זה תרגום של אביתר בנאי, יש לי סיכוי, באנגלית. מגניב. אז יאללה, בוא נשמע שיר ונמשיך לדבר. ואז נראה אם בא לנו, סתם. כן. I have a hope to be revived, I know, to awaken and distill my sorrow in the language of love. I know I can speak of myself, of this place, of a man. Already now I'm less distraught. A placid wave immerses all of my thoughts. A mother croons to her son by night. Mother's here by your side all the time. Something's changed. A new dawn breaks as the new day wakes, and we shall acquaint, my dear, and you will fathom me deep and sincere. I always feared my maddening shadow. This heart turned frozen and hollowed, but now, like a bird perched on the brink, I have a hope to be revived, I think. וואו. סוואנה, זה היה מרשים מאוד. ממש טוב. את השיר אנחנו מכירים בעברית, אבל זה כבר באמת היה משהו אחר באנגלית לשמוע אותו. תודה רבה. את נוטה לתרגם עוד שירים, או שזה רק זה? כן, יש לי פרויקט עכשיו, נקרא The Call From Home. The Call From Home. The Call From Home. The Call From Home. תלוי באיזה מבטא, זה יוצא אות אחרת כל פעם. כן, מבטא אוסטרלי זה מבטא קשה מאוד. הוא באמת קשה, הוא כזה מוזר, אני לא יודעת אפילו להבחין אותו. הנה, לימור יצא חנונית עוד פעם, אבל לא משנה. אני ממש לא מבינה פעם מה אתה רוצה. איזה עוד אמנים את מתרגמת? אז בעצם תרגומים של שירים contemporary songs ישראלים באנגלית. יש לי של ירמי קפלן, אקרדי דוכין, מאיר בנאי, אלון אולארצ'יק, אמיר בניון. אלון אולארצ'יק זה שם קשה להגיד, נכון? אלון אולארצ'יק. אולארצ'יק. הלוואי והיה לי כזה מבטא להגיד אולארצ'יק, ולא את המבטא הישראלי. סתם לא, אין שום דבר ברם.
ומה עוד? מה עוד כאילו מבחינתך? מה עוד את מתכננת לעשות? יש לי דיסק מוקלט, זה EP, Extended Play, כאילו דיסק קצר. זה הפירוש של EP, אוקיי. EP, Extended Play, ו-LP זה Long Play, or something like that. זה מה שאמרו לך רגע לפני שנכנס פה. Some guy told me, yeah. ואני עוד מעט מוציאה אלבום מלא, שהקלטתי פה בארץ. האמת שהקלטתי פה האלבום הזה 3 פעמים, עד שהרגשתי שזה טוב, ואני רוצה להוציא אותו, כן. מה קרה כל פעם? פשוט, אני למדתי המון, מה אני אגיד? זה כל פעם, נראה לי, כשמקליטים אלבום, הדבר הכי חשוב, שזה שלך, כאילו, זה שלי. משהו שאת יכולה להתגאות בו. כן, כן, to trust myself. שעשיתי את זה. והכל שירים מקוריים באנגלית, אני מניחה. כן, כל השירים שלי, כל מיני סגנונות. אני באה מרקע של ג'אז בעיקר, אבל גם שרתי אופרה ורוק ומוזיקה כבדה מאוד, וכאילו כל הדברים אני עשיתי. וחוץ מזה, את לוקחת חלק באיזה פרויקט מעניין שאולי תרצה לספר עליו? הפרויקט נקרא Israel. וזה פרויקט שמנסה לשפר את התדמית של ישראל בעולם. הפעם Israel זה לא בגלל מבטא מוזר. כן, זה Israel. זה אמיתי. זה אמיתי. האמת שהיה מוזר. כשקיבלתי את הטלפון מהאנשים שמפיקים את זה, בהתחלה אני פשוט הייתי בבית, ולפני איזה יומיים אני מדברת עם חברים, ואני אמרתי, I'm in Israel, and it is real. וכאילו, אמרתי כזה בבית. ואז קיבלתי טלפון מאיזה מפיקה מהפרויקט הזה, I am מיכל from Israel, וחשבתי שאני חולמת. What is this Israel? אבל כן, זה פרויקט מאוד נחמד. הם לקחו 4 אנשים מרקעים ממש שונים, בוודאי, שגרים כאן בארץ, ומנסים, במקום להסביר את ישראל, להציג את החיים האמיתיים של אנשים. אוקיי. אז יש את שי דורון, שהיא שחקנית כדורסל. מכירים אותה? יש את הבחור בשם יאיר, שהוא... לא מוכר? הוא לא מפורסם? לא מפורסם, אבל הבחור שמדריך טיולים בפורטוגזית ועושה קפוארה. יש את הבחור בשם איימן, שהוא חצי נוצרי ישראלי, שמתעסק באופנה. ויש את אותי, סוואנה, חדשה, מוזיקאית. רגע, ואיפה זה משודר? התצלומים האלה, איפה הם משודרים? התצלומים. הווידאוז. זה דוקו-ריאליטי, וזה מופיע באינטרנט. יש לנו גם אתר משלנו וגם ערוץ יוטיוב. ובטח שאתם שמים עוד מעט את זה בפייסבוק שלכם, ולראות את זה. מה זאת אומרת? זה לא שלנו. בוודאי. כן, it's a viral internet campaign, זה כל הרעיון. אני מאוד מאמינה שהפרויקט הזה יצליח, כי הוא גם אישי, הוא גם מעניין, גורם קצת לחשוב, ובעיקר הוא קליל ובמדיום שממש קל לחבר עליו. נכון, שזה פשוט אתה רואה וזהו. והמטרה להציג ישראל אחרת. כן, זהו, זה המטרה בדיוק. אנחנו בדרך כלל, כשאנחנו שומעים על ישראל בחדשות, בעיקר בחול, זה תמיד בהקשר של מלחמה, של בעיות, ואנחנו רוצים להציג לעולם שיש משהו אחר פה. זה מקום כיפי, וזה מקום טוב לחיות בו, וגם לטייל בו. זה אין ספק, זה כולנו יודעים. טוב, אולי נשמע עוד איזה משהו? כן, בכיף. משהו שלך הפעם? כן, זה שלי. זה מתוך האלבום שעתיד לצאת? האמת שזה מתוך הדמו שלי, לא הקלטתי לאלבום. אז כאילו הוצאת מלא אלבומים, אבל פשוט קראת להם בשמות אחרים. אחד זה EP, אחד זה דמו, אחד זה... מה זה משנה? הוצאת שיר. יש המון שירים, אני לא מפסיקה לכתוב שירים. הכי טוב, שלא תיפסק המוזה. אבל זה בעצם שיר שכתבתי לפני מלא זמן, כשהייתי עדיין באוסטרליה, ואני ניסיתי להקליט אותו עם להקה, ותמיד הגרסה שיש לי רק עם פסנתר, זה מרגיש לי הכי כיפי. יאללה, בואי נשמע. ובמקרה יש לנו כאן בדיוק פסנתר. תשמעו, לא, יש לנו פה להקה שלמה שמחכה וממש משתוקקים. אבל אז אמרנו, עזבו אתכם, הפסנתר. יאללה, בואו נשמע. Ocean of Love. To sin, now this ocean of love I'm wrapped in is making me high. I'm sick and tired of feeling so angry and bored. Boy, you're too self-assured. Kiss me goodbye.